אוקיי, okay. מצוין. אז אני קראתי לזה מחאה סוף, כי אה, הנחת העבודה שלי היא שהמחאה צריכה לבוא לסיומה. אה, בחודש, חודשיים, שלושה הקרובים, מתוך הבנה שהממשלה הזו צריכה ללכת, ואם היא לא הולכת עכשיו, אז מדינת ישראל כבר נכנסת לאיזושהי תהום שיהיה מאוד מאוד קשה לצאת ממנה, וכולי תקווה ואמונה שאנחנו באמת נצליח. אנחנו זה הציבור בישראל, בסדר, לא ימין ולא שמאל, לא דתיים ולא חילונים. לא מרכז ולא פריפריה וכל מה שמנסים לצייר כאן, אלא הציבור בישראל בכלל, בכללותו יביא את הממשלה הזו לפח האשפה של ההיסטוריה. עכשיו איך אנחנו עושים את זה? כדי להבין את זה צריך שנייה להבין באיזה נקודת מוצא אנחנו נמצאים, אוקיי? מה יש כרגע במדינת ישראל. אז קודם כל, יש לנו נאשם, נאשם בפלילים, שגם השם במחדל, נתניהו, שמנסה בכל דרך לברוח מהאשמה על ידי זה שהוא מנסה לתפור ותיקים לבחירי מערכת הביטחון, וכמובן לחיילי צה"ל, ולרמטכ"ל, ולאלופים, וכן הלאה, אוקיי? זה הנקודה שאנחנו נמצאים, יש פה בעצם סוג של אה, אריה שמנסה לברוח, והוא מבחינתו לא רואה בעיניים, בדרך שלו לברוח מהאשמה, למרות שאני בטוח שבינו לבין עצמו הוא מבין שהוא אשם, אבל זה כבר דיון אחר. קצת מספרים, הסקרים האלה, לא, האלה לא פורסמו. בשבועות האחרונים ראינו מגוון רחב של סקרים, גם של מכון אקורד, וגם של מכון אגם, וגם של מנוגבה, וגם של קמיל פוקס, ובעצם מה שעולה כקונצנזוס מהסקרים האלה זה כמה דברים. אחד, הציבור רואה בנתניהו כאחראי והאשם, אוקיי? סדר גודל של כ-70% מהציבור, אפילו קצת יותר מ-70% מהציבור. תופסים את נתניהו כאשם בטבח בשביעי באוקטובר, אני אדבר על החטופים, ראיתי שכתבתם על החטופים, אני אדבר מבטיח, כאשם בטבח של השביעי באוקטובר, כשאנחנו עוברים לא לכל הציבור, אלא ספציפית לבוחרי הקואליציה, המספרים לצערי הרב קטנים מאוד, זאת אומרת שהציבור השסניקי, יהדות התורה, הציונות דתית, וליכוד לא רואים את נתניהו אשם באותו אה, היקף ובאותם אחוזים כמו שהציבור השמאל מרכז רואה אותו אשם, אבל ככלל, אם מסתכלים על כל הציבור, יש לנו כ-70 אחוז מהציבור שרואה אותו אשם, ויש לנו גם רוב יחסית קטן בקרב בוחרי הקואליציה. אז זה נתון ראשון שכדאי להכיר. הנתון השני, גם כ-70 אחוז מהציבור, אני מדבר איתכם על קונצנזוס של כמה סקרים, כ-70% מהציבור מבין שנתניהו צריך להתפטר. איפה הבעיה? שחלק ניכר מהציבור חושב שההתפטרות הזו צריכה לבוא רק אחרי המלחמה, אוקיי? שזה אה, סוג של, זו איזושהי קונספציה שמי שיצר אותה בעצם זה נתניהו בעצמו, שבנה את התפיסה הזו בראש של הציבור שלא מחליפים ראש ממשלה בזמן קרב. אם תסתכלו על מה קרה כאן, בעצם נתניהו עשה כמה מהלכים שיצרו לו סוג של כיפת ברזל מהיכולת של היריבים הפוליטיים שלו להדיח אותו. דבר ראשון, הוא קיבע בציבור שיש מלחמה. למרות שתכלס, אם אנחנו מנתחים את זה שנייה בצורה אבסולוטית, הייתה מלחמה, או הייתה לחימה משמעותית מאוד, בשביעי באוקטובר, איפשהו באזור השמיני באוקטובר היא הסתיימה פחות או יותר, צה"ל השתלט על האירוע, חיסל את כל מי שהיה צריך לחסן, ומשם מדינת ישראל נמצאת בהיערכות לקראת מלחמה. יש פה ושם קצת טילים, יש פה ושם אה, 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 קסאמים ואזעקות, אבל בטח לא משהו שאפשר להגדיר כמלחמה. עכשיו אנחנו מחליטים מתי אנחנו רוצים לצאת למלחמה, אבל נתניהו מהאינטרסים, אני אומר את זה בצורה הכי מפורשת, לדעתי מהאינטרסים האישיים שלו קודם כל, קיבע תפיסתית שיש מלחמה, שלף את הקלף שאומר שקט יורים, במלחמה אסור לדבר, וזרק את האמירה של בוא נתחשבן בתום המלחמה. שלושת הדברים האלה יצרו מעליו בעצם סוג של כיפת ברזל. שאיפה הבעיה הכי גדולה? שמה זה תום המלחמה. אוקיי, קודם כל, התזה הראשונה שאומרת לא מחליפים ראש ממשלה בזמן מלחמה היא תזה שגויה. עזבו רגע, שהם מסתכלים על... אוהבים לתת את הדוגמה של צ'מברליין, ולאחר כך לא רק צ'מברליין, גם ראש הממשלה במלחמת העולם הראשונה בבריטניה הודח בזמן מלחמת העולם הראשונה. Mm -hmm. זאת אומרת, גם במלחמת העולם הראשונה וגם במלחמת העולם השנייה הדיחו ראשי ממשלה בבריטניה בזמן הלחימה, אבל יש עוד הרבה דוגמאות בעולם, ובכל מקרה, זה בכלל לא משנה גם אם לא היה אפילו רפרנס אחד, אם לא הייתה דוגמה אחת לראש ממשלה שהוחלף בזמן לחימה, זה לא אומר שזה לא הדבר הנכון לעשות, כי במקרה שלנו מדובר בראש ממשלה כושל שהביא למחדל, זה לא מחדל, זה פשע, הביא לטבח החמור ביותר שהיה כאן מאז ומעולם, והטבח הגדול ביותר ביהודים מאז השואה, הוא עשה את זה בידיעה, במזיד, לא בטעות, אוקיי? אני אישית ישבתי עם לא מעט שרים וחברי כנסת, ואני יודע שבוודאות גם נתניהו ידע, שכולם הזהירו אותם וכולם אמרו להם כמה זה מסוכן, וכמה ההרתעה יכולה להיפגע כתוצאה מהמהלכים שלהם, וכמה הם קוראים את היחסים עם ארה״ב ועוד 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 ובכוונת מכוון לא עניין אותו כי הוא דאג למשפט שלו והשותפים הקואליציוניים שלהם דאגו לאינטרסים שלהם וקרה מה שקרה ולכן במצב כזה תחשבו רגע על דירקטוריון של חברה שיש לו עכשיו הנהלה כושלת והיא כושלת כבר עשרה חודשים רצוף לא שהיא כשלה רק בשביעי באוקטובר מינואר שהממשלה הזו קמה היא עשתה אה, השמדת ערך הכי מטורפת בהיסטוריה של איזושהי מדינה דמוקרטית, אוקיי? השמידו את הערך של המטבע, השמידו כמעט את הדירוג אשראי, פירקו את החברה, פגעו בכל הסקטורים השונים, פגעו במגזר הציבורי וכן הלאה, ועל כל זה גם גרמו לטבח הגדול ביותר. אז בעולם נורמלי דירקטוריון מסתכל על הנהלה כזו ואומר, הנהלה כזו לא צריכה להמשיך לנהל. אני צריך עכשיו כמה שיותר מהר לחתוך את ההפסדים. ולכן הדבר הנכון למדינת ישראל זה שנתניהו ילך הביתה היום, אוקיי? לא מחר ולא אתמול. היה עדיף אתמול. היום. תפיסתית, אנחנו כציבור עדיין לא, או רוב הציבור, אתם יכולים לראות גם בסקרים שאני מציג, רוב הציבור לצערי לא מבין את זה עדיין. יש כ-40 אחוז, יש כ-70 אחוז מהציבור שחושב שהוא צריך להתפטר, להתפטר סלאש ללכת הביתה, זאת אומרת להתפוטר. מתוכם 40 אחוז ומעלה מדברים על בתום המלחמה וכ-25-30 אחוז מדברים על מיידי. הטעות הגדולה שלנו, או הבעיה הגדולה שלנו, שלא הצלחנו להסביר לחלקים יותר גדולים מהציבור שכל יום שהבן אדם הזה יושב על ההגה, זה לא שאם הוא יעזוב אז תהיה סכנה ביטחונית, זה עצם זה שהוא לא עוזב, זה הסכנה הביטחונית. ועשיתי היום, ישבתי עם איזה פעיל יחסית אה, אה, אפילו מאוד, בסדר? איש ליכוד שתומך עדיין בנתניהו והתזה שלו שהוא צריך להתפטר ביום שאחרי. ועשינו סוג של משחק מחשבה כאן. והשאלה שלי הייתה, בוא נחשוב רגע מה קורה אם נתניהו מתחלף היום, שמונה בערב, יש הצבעה על אי אמון קונסטרוקטיבי, לוקחים מישהו מהליכוד, מי שאתם רוצים, בתנאי שהוא לא משיחי, אה, לצורך העניין ברקת או אדלשטיין, ושמים אותו ראש ממשלה. סמוטריץ' ובן גביר יוצאים מהממשלה, יאיר לפיד נכנס לממשלה, הממשלה היא ממשלה ימין מרכז, אין שם כמעט בכלל שמאל, שזה מבחינתם כאילו הבעיה, הוצאת את הגורמים הקיצוניים ונתניהו התחלף. מה הרע שקרה למדינת ישראל? הבן אדם מסתכל עליי ולא יודע לענות. מה הטוב שקרה למדינת ישראל? ראשי הצבא, חזר להם האמון בהנהגה. קבינט המלחמה נשאר ללא שינוי כמעט. נתניהו עוזר אז, אבל גלנט נמצא, ואיזנקוט נמצא, וגנץ נמצא, וייכנס הראש ממשלה החדש. העם מתאחד סביב ההנהגה. פתאום יש הנהגה שאפשר להסתכל עליה, זאת אומרת, יש מאה אחוז יתרונות, אפס חסרונות. הבן אדם לא הצליח להגיד לי ולו חיסרון אחד למה הדבר הזה לא חייב שיקרה. אוקיי, עכשיו, ציבורית לא הצלחנו עדיין להבהיר את זה לכל הציבור, כי אנחנו כמו... ישראלים טובים, פטריוטים, בשלושה שבועות האחרונים, בעיקר התעסקנו בלהיכנס לנעלי המדינה בכל המקומות שהמדינה לא תפקדה. בזמן שנתניהו, מה שהוא עשה, החל מ-7 באוקטובר, זה בעיקר התעסק בלהפיץ רעל ולנסות להבריח את עצמם מהאשמה, אוקיי? אבל זה רגע הסנטימנט הציבורי נכון לעכשיו. יש רוב בציבור לזה שהוא צריך ללכת הביתה, אבל אין רוב בציבור לזה שהוא צריך ללכת עכשיו. אנחנו חייבים לוודא שהוא הולך עכשיו, כי אם הוא לא הולך עכשיו, האורך של המלחמה זה פרמטר שלו, הוא יכול להחליט עליו. ואם זה יהיה לו נוח, הוא יכול לגרור את המלחמה הזאת, גם שנה-שנתיים, וכולם שם. הרוחות יירגעו, ישכחו כבר את האינסוף נזקים שהוא עשה, אולי יביא פה הישג או שם הישג, וימכור מחדש את הציבור שלו שהוא מר ביטחון, זה רע מאוד. נתניהו צריך ללכת הביתה, הוא היה צריך ללכת הביתה לפני, ועל אחת כמה וכמה עכשיו. אז זה נתון שני. עוד כמה נתונים שעולים מהסקרים ומקבוצות מיקוד וכן הלאה וכן הלאה. הציבור מכל קצוות הקשת רואה את הרמטכ"ל וראש השב"כ גם כאשמים. אני לא נכנס לתחקיר עכשיו של... אני לא נכנס לתחקיר עכשיו מבצעי, אני באמת לא יודע, אני בטוח שתהיה ועדת חקירה. אני רק לא חושב שמי שצריך לנהל אותה זה ממשלת נתניהו, אני חושב שצריכה להיות ממשלה אחרת שתמנה אותה, אבל תהיה שהיא ועדת חקירה והיא תבחן. את תפקידם של ראש השב"כ והרמטכ"ל וראש אמ"ן וכן הלאה, אבל ציבורית הסנטימנט כרגע זה שהם אשמים, ורואים את זה דרך אגב מכל קצוות הקשת, איפשהו בין 80 ל-90 אחוז. הציבור גם לא רואה את חיילי צה"ל אשמים בכלל. זאת אומרת, כששואלים את הציבור מי האשמים, אז יגידו נתניהו, יגידו הרמטכ"ל וראש השב"כ, ולא רואים בשום צורה את חיילי צה"ל כאשמים, בצדק, אני לא חושב שהם אשמים, אבל בכל מקרה, זה נראה שנתניהו כן מנסה לתפור תיק לצבא, ובהקשר הזה של הפניכה בחיילים, אז הציבור לגמרי תומך בחיילים שלנו שנמצאים בחזית. הציבור גם לא רואה את נתניהו כמי שאכפת לו ממנו. הרבה ליכודניקים בהקשר הזה התפכחו, אנשים שפעם עוד סיפרו לעצמם סיפורים שנתניהו רואה את האזרחים, ועכשיו מבינים שבעצם נתניהו רואה רק את עצמו. לצערי, בוחרי הקואליציה לא רואים את נתניהו כמי שדואג לענייניו בזמן הלחימה. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים, מה שאני רואה מ-7 באוקטובר, שנתניהו עסוק בראש ובראשונה בלהציל את נתניהו. מהאשמה, להאריך את הקדנציה שלו, להמשיך לשלוט, שררה, ספר, טבח וכן הלאה, הצד של הקואליציה לא רואה את זה. עדיין הם מאמינים שנתניהו רואה בראש ובראשונה את טובת מדינת ישראל, על אף שהבן אדם... בשביעי באוקטובר, אני יודע שזה מוקלט, הנה אתה מוזמן גם לתבוע אותי, בשביעי באוקטובר, ב-11 בבוקר, כבר עלו הסרטוני קונספירציה הראשונים על האירוע. ארבע וחצי שעות אחרי האירוע, מישהו בסביבתו של נתניהו, הבן שלו, היועצים שלו, מישהו שם כבר הלך וטייל את המכונה, מכונת הרעל כמובן, להפיץ סרטונים, קונספירציה נגד ראש אמ"ן ונגד ראש השב"כ, ונגד הרמטכ״ל וכן הלאה, ונגד המחאה כמובן. אז אני יודע שמ-7 באוקטובר הוא עוסק בעצמו, ראינו את זה בעיכוב לייצר את ממשלת החירום, ראינו את זה בברדוגו שמסתובב בקריה, ראינו את זה אפילו בהתנהלות שלו אתמול, שמשום מה לא קיבלה מספיק התייחסות בתקשורת. מה היה אתמול? אתמול החטופים, משפחות החטופים, רצו ללכת ל... למהלך של הסלמה בהפגנות שלהם, אחרי ש-21 יום מערבבים אותם, אז הם אמרו, יש אולטימטום עד שמונה בערב, או ראש הממשלה או גלנט צריכים להיפגש איתנו. רוצים לשמוע? 21 יום. גלנט קבע איתם ליום ראשון בבוקר, נתניהו ראה שגלנט קבע איתם ליום ראשון בבוקר, אז הוא מיד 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 תוך שעה ארגן פגישה חפוזה עם נציגי המשפחות, כדי שחס ושלום גלנט לא יצבור איזשהו קרדיט פוליטי, שתאמינו איך הוא חושב. בפועל מי שנפגע מזה זה המשפחות, למה? כי הזמינו אותם עכשיו לעכשיו לפגישה עם ראש הממשלה, הצליחו להגיע רק שבע משפחות, כל שאר המשפחות לא הצליחו להגיע בכזו התראה, ואז בגלל שנהייתה תרעומת בקרב משפחות החטופים, על זה שרק שבע משפחות הצליחו לעלות, אז גל הירש, שוב פעם, חפ-לאפ מעכשיו לעכשיו, אמר אני אעשה איתם זום, הוא קבע איתם זום, שלזום הזה הייתה מגבלה של מאה איש, אז רק חלק מהמשפחות הצליחו לעלות. בקיצור, חטא על פשע, לא באמת היה בעיקר היה אכפת לו למנוע מגלנט להיפגש. רוב בציבור רואים בהפיכה המשטרית ובדיספוקר של הממשלה לפני האירועים כמהלך מוביל למחדל הזה. עכשיו בואו נדבר כמה מילים על התוכנית של נתניהו, ואני יודע שאנשים כבר לא רואים את הזומים האלה, אז תראו כמה אתם שקופים. נתניהו מהיום הראשון, אם תסתכלו על הנאומים אה, שלו, אה, אה, שלו ועל ההתנהלות שלו, האסטרטגיה שלו מאוד ברורה. בעצם הוא בא וקודם כל מנסה לצייר או לגמד את גודל האירוע, בעיקר את הפן הרגשי שלו, אוקיי? שימו לב, הוא כמעט ולא מדבר על נרצחים, על שמות של אנשים, על רבש"צים גיבורים, הוא כמעט ולא מדבר על האישי, הוא בכלל לא אומר את המילה קיבוצים, הוא כמעט ולא מדבר על האישי בתוך האירוע הזה, על מה הוא כן מדבר. זאת אומרת, מה המטרה? המטרה היא לגמד את האירוע, להקטין אותו ולהוציא ממנו את המימד האישי של הפרצופים, של הנרצחים, של הנהנסות, וכן הלאה וכן הלאה. במקביל, מה הוא כן מבליט מאוד? הוא כן מבליט מאוד את הערבים הרעים האלה בגרשיים, שהם הם, הם באמת רעים, אבל הערבים זה משהו שהוא מקדם כבר 30 שנה, שאנסו, שרצחו, שהמפורשים, האלמנט ההפחדה. כן ממשיך, הוא מדבר על איום קיומי, הוא מנסה לייצר הפחדה, כי זה הנרטיב שלו מאז ומעולם הפחדה. אז מצד אחד להקטין את הפן האנושי, ומצד שני להגדיל את הפן של ההפחדה, שבאופן כללי הנרטיב העוטף, זה עזבו אותי רגע מה שהיה, בואו נסתכל קדימה, היו רעים שכיסחו אותנו, אנחנו עכשיו נכסח אותם, אוקיי? אם כן היה משהו, אז תשימו לב שהוא לאט לאט מסית. את האש לכיוון ראשי הצבא ומערכות הביטחון, היום, לפנות בוקר, התפלק לו ציוץ, שזה האמת שלו, הוא באמת מאמין שמישהו עשה לו בכוונה ושיקר והטעה אותו, זה אחת הבעיות של סוציומטים נרקיסיסטים, שהם באמת מאמינים לעצמם, אז הוא באמת מאמין בזה. והיום מה שהתפלק והייתה תעודה גדולה סביב זה, פתח לזה משהו שאנחנו רואים מהיום הראשון פחות או יותר, פשוט אנחנו רואים את זה מאחורי הקלעים, באמצעות השופרות שלו, באמצעות מכונת הרעל, ועכשיו ראינו את זה בקולו, זה התפלק לו האמת, אבל בגדול זה מאוד פשוט, לגמד כאילו לא היה כלום, ואם היה, זה חמאסניקים רעים שאנסו ורצחו וטבחו, פחות המימד האישי, ואם היה, אז זה ראשי הצבא ומערכות הביטחון, הם אשמים, ולמה הם אשמים? כי זה השמאל, והמחאה, והתקשורת, ואוסלו, וההתנתקות, זה האסטרטגיה, אוקיי? לא היה משהו אישי, היה משהו של רעים שתקפו אותנו, זה בגלל מערכת הביטחון, ומערכת הביטחון היא רופסת בקונספציות ישנות, בגלל השמאל, בגלל התקשורת, בגלל אוסטרו, לא בגלל המחאה. בג... ובג"ץ כמובן. זה בגדול הנרטיב שאיתו נתניהו הולך. ואם תשימו לב, לאט לאט לאן הוא מתקדם בשבוע-שבועים האחרונים, זה אני אתקן. אוקיי, אנחנו נתקן, אנחנו נתחקר, היו כבר תקלות, תיקנו אותן. אני נפגש עם ההוא, אני נפגש עם הזה, וכמובן, כמובן, כמובן, כל הזמן הבלוף מארץ הבלופים של העם צריך להיות מאוכל. אותו בן אדם שיוצא מנאום, או נכנס לנאום, אחרי שהוא תדרך להפיץ סרטון שקר כזה, או קונספירציה כזאת או אחרת, או לעשות איזה מהלך, או לשבת עם איזה עיתונאי וללכלך על ראשי הצבא, אותו בן אדם בדיוק נכנס, ובפנים של השחקן, מדבר על אחדות. מה שהוא לא מבין, שהעם מאוחד, הוא פשוט לא מאוחד סביבו, כי הוא לא מנהיג. אבל זו, זו תוכנית הבריחה שלו. עכשיו, האופציות הקיימות כרגע, מבחינה פרקטית, אני לא מדבר רגע על אופציות של שטח, הם שלוש, או שמחליפים אותו בתוך הליכוד, או שעושים מה שנקרא אי אמון קונסטרוקטיבי, ואז בכנסת הזו מחליפים ממשלה לממשלה אחרת, או שמתפצלים 11 חבר'ה מהליכוד למפלגה חדשה, כי צריך שליש סיעה. זה בגדול שלושת התרחישים האפשריים. פרקטית, אני מאמין שהתרחיש הריאלי ביותר זה אי אמון קונסטרוקטיבי לממשלה אחרת שכן מכילה בתוכת הליכוד. זאת אומרת שהליכוד מציג מועמד אחר יחד עם בני גנץ, והחרדים, וליברמן, ואולי העבודה, ואולי יש עתיד, מציגים ממשלה חלופית בראשות הליכוד, ומסכימים על תאריך בחירות מוסכם בעוד איקס חודשים, או לכשתסתיים הלחימה, או בכל טריגר אחר שיחליטו, אבל מבין כל האופציות, זה הדבר הריאלי ביותר כמו שאני מנתח אותו כרגע, והחלון הזדמנויות שדבר כזה יכול לקרות, הוא כנראה... רק אחרי איזושהי הפוגה בכניסה הקרקעית. שוב פעם, לא כי אני, אני אישית לא חושב שזה נכון, אני אישית חושב באמת ובתמים שכל יום שנתניהו יושב על ההגה הוא יום מסוכן. מסוכן לילדים שלנו בחזית, מסוכן לחברים שלנו, מסוכן לילדים שלנו שיושבים בממ"דים בבית, מסוכן. אין כרגע קונצנזוס ציבורי מספיק רחב, כמו שאני מבין אותו, לקדם כזה דבר, לא בקרב חברי הכנסת ולא בקרב. הציבור, אבל אני חושב שהדבר הזה יהיה מאוד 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 רלוונטי בשבועות הקרובים. עכשיו שואלים אותי כל יום, כל היום, מתי זה הזמן הרלוונטי, אז אתם יודעים, אומרים שהנבואה ניתנה לטיפשים ולשותים, אז אני לא באמת יודע, אני, אני מעריך, כמו שאני קורא את הסנטימנט הציבורי, וכמו שאני קורא את המפה הפוליטית, אני מעריך שהמהלך הזה יכול להבשיל, בעוד איפשהו בין שלושה ארבעה שבועות לשישה שבעה שבועות כי אני מעריך שאם תהיה כניסה קרקעית מסיבית יותר ממה שראינו עד עכשיו יהיה לה איזשהו גל פיק של לחימה ואז אחרי זה אמרו כבר מומחים צבאיים יותר גדולים ממני שזה יהיה יותר אחרי הפיק הזה כל מיני פשיטות נקודתיות זאת אומרת בנקודה הזו שעוברים מממש לחימה אינטנסיבית לפשיטות נקודתיות זה המקום שאני חושב שגם בציבור וגם בקרב הפוליטיקאים תהיה נכונות לעשות את המהלך הזה, על אף שהדבר הנכון לעשות הוא לעשות אותו עכשיו. לצערי לא תמיד כולם מבינים מה הדבר הנכון לעשות בזמן אמת, אוקיי? זה לגבי העובדות הפוליטיות. למה עכשיו, אוקיי? למה אני טוען שהדבר הזה צריך לקרות עכשיו? יש כמה פרמטרים, בסדר? פרמטר ראשון, הלחימה הזאת תהיה ארוכה, ואם נתניהו יצליח לקבע באמצעות ערוץ 14, באמצעות... שופרותיו בתקשורת כמו עמית סגל ואחרים, צבי יחזקאלי, אם הוא יצליח לקבע בנרטיב הציבורי אחרי המלחמה, אוקיי? ולא בנקודה הראשונה שאפשר, סבבה, אתם לא חושבים שאפשר עכשיו? בנקודה הראשונה שאפשר, אם הוא יצליח לקבע שזה אחרי המלחמה, אז מדינת ישראל בבעיה, לא אנחנו, לא המחאה, לא השמאל, לא המרכז, כולנו, אוקיי? מדינת ישראל בבעיה. למה? כי הלחימה הזו יכולה להיות ארוכה מאוד. אחר כך חצי שנה, אחר כך שנה, אחר כך שנים, בסדר? מה שקרה בחומת מגן, מי שזוכר באיו"ש, זה לא חודש ולא חודשיים. זה אין אין אאוט, אין אין אאוט, אין אין אאוט, היה פעם אחת מכה רצינית, אבל אחר כך הרבה גיחות, לקח לדעתי למעלה משנתיים. ולכן מדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה שנתניהו יהיה בשלטון שנתיים, ושסמוטריץ' ובן גביר יהיו בשלטון שנתיים, הדבר הזה הוא גזר דין מוות. אז זה דבר ראשון. הסיבה השנייה למה עכשיו, כי נתניהו איבד נתניהו היום עומד על 18, 19, ראיתי גם סקרים של 16 איפשהו בין 16 ל-20 מנדטים, אוקיי? הוא וכל הקואליציה שלו עומדים על אזור ה-40-42, זאת אומרת, כל אותם אנשים שצעקו 64, 64, 64, 64, 24, עכשיו צריכים לבקש שהוא ילך, כי יש לו רק 42, או 41, או 40, הוא איבד את אמון הציבור. גם אלה שבוחרים בו כבר לא ממש מאמינים לו. והדבר האחרון שאנחנו צריכים זה שייקח הרבה זמן כדי שהוא ימשיך לשקר ויבנה את האמון הזה מחדש, האמון הפיקטיבי הזה. הסיבה השלישית, הוא איבד את אמון מערכת הביטחון. אני בטוח, בסדר? בטוח, כמו שאני בטוח שמחר שמש תזרח, אני בטוח שאם נתניהו הולך הביתה ומתמנה פה ממשלה אחרת, אפילו בראשות הליכוד, ובתנאי שסמוטריץ' ובן גביר יוצאים, ונכנסות עוד מפלגות יותר שפויות, ימין, ימין מרכז, מרכז, אפילו שמאל, אבל לא שמאל אה, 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 יחסית אקסטרימי שיכול לייצר איזה חוסר אה, תחושת נוחות בתוך הממשלה הזו, שתהיה ממשלה זמנית מן הסתם. אה, אני בטוח שגם ראשי מערכת הביטחון ינשמו לרווחה. אני בטוח. אני בטוח שאין להם אמון בראש הממשלה. אני בטוח שגם אם הם לא אומרים כלום כי הם ממלכתיים, קשה להם מאוד עם זה שהוא תדרך נגדם בזמן מלחמה. קשה להם מאוד עם זה שה... אה, שמים להם כוונות על הגב ומנסים לתפור להם תיקים ובכלל ההבנה שהוא לא מתעסק מאה אחוז מהזמן בטובת המדינה ושהם עצמם היו מול הפנים שלו לפני כמה חודשים והזהירו אותו והוא יתעלם מהם בטוח זה לא עושה להם טוב, בטוח שאם הוא ילך הם ירגישו יותר בנוח, אוקיי? זה לגבי ראשי מערכת הביטחון, אני אמרתי אני לא מצפה שהם אני לא מצפה שהוא יתפטר, אני רואה שמישהו כותב פה, הוא לא מסוגל לפנות את הכיסא. דלית, אני לא חושב שהוא יתפטר, אמרתי שצריך להדיח אותו. נתניהו לא התפטר בעיניי בשום צורה, הבן אדם נרקיסיסט, אה, והוא בכלל לא מרגיש על מה ולמה, המדינה זה הוא. אני מזכיר לכם מה אשתו אמרה, אם הוא לא ישתות במדינה, אז המדינה תסרף. למה עכשיו נתניהו מתעסק בפוליטיקה ונגוע בשיקולים זרים? אנחנו רואים את זה בכל דבר שהוא עשה. בעיכובים לממשלת החירום, בהפעלה של מכונת הרעד, בפגישות עם ברדוגו, בתדרוך עיתונאים כל יום. אני אומר לכם את זה מידיעה, כל יום לפחות, חצי שעה-שעה, תדרוך עיתונאים פוליטי, פוליטי. על ה הם אמרו לי והם לא אמרו לי, והנה עוד נייר, והנה עוד מסמך ודברים כאלה. כל יום, כל יום, ועוד ועוד ועוד, ועוד. יש לי רשימה ארוכה מאוד של התעסקות פוליטית ושיקולים זרים של נתניהו. אוקיי, למה, למה עוד? כי מי שהרס זה לא מי שיכול לתקן. עכשיו חשוב להבין, נתניהו לא הרס בשוגג. נתניהו הרס במכוון. התזה שלו, של מר ביטחון, היא כושלת מהיסוד. אם תסתכלו רגע בניתוח אה, אה, קר, נתניהו, כל האסטרטגיה שלו עם החמאס, הייתה אסטרטגיה שצריך לבנות את חמאס, כי חמאס מונע מהרשות להתחזק. ומונע אופציה של מדינה פלסטינית, הדבר הזה קרס לתוך עצמו. נתניהו אמר שאם ארצות הברית יצא מהסכם הגרעין, אז איראן לא תצליח לחתור לגרעין, והתיאוריה הזו קרסה. איראן הכי קרובה לגרעין אי פעם, בגלל בין היתר זה שנתניהו לחץ את האמריקאים והתערב שם שלא לצורך. נתניהו אמר שחיזבאללה מורתע, וחיזבאללה היום חזק יותר מאי פעם עם כ-200 אלף טילים. שמכוונים לישראל, בקיצור לא מר ביטחון ולא נעליים. כנ"ל לגבי אה, היכולות הניהוליות שלו והמנהיגותיות שלו. כל המדינה הרגישה טוב מאוד שאין לה מנהיג ב-21-22 ימים האחרונים, כולל אנשי ימין. הוא אשם בפשע שהוביל לטבח הזה, הזהירו אותו והוא התעלם, הוא לא רצה להיפגש עם הרמטכ"ל, הוא לא רצה להיפגש עם ראש אמ"ן, הוא לא רצה להיכנס את הקבינט לפני. הוא התעלם מההתראות, הוא המשיך עם ההפיכה המשטרית, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, וכן הלאה, אוקיי? עכשיו, איפה הבעיות שלנו כדי להתניע מחאה אפקטיבית מול הממשלה הזו? בגדול, שלוש בעיות מרכזיות. אחד, הרוב בציבור עדיין בעד שקט יורים. למה? קונפרמיסטיות, פחד מלעשות דברים בזמן לחימה. כל מיני סיבות, אני לא שופט, אבל זה מצב נתון. שתיים, כרגע אין רגל מסיימת פוליטית. זאת אומרת, גם אם היה עכשיו קונצנזוס ציבורי לצאת להפגין ולקרוא להפלת הממשלה, פרקטית, הפוליטיקאים שלנו לא נמצאים שם כרגע, הם יימצאו שם, אני מקווה, בנקודת ההפוגה הראשונה שתהיה. אמרתי, נכון היה לעשות את זה עכשיו, אבל כנראה שנצטרך לעשות את זה בנקודת ההפוגה. והדבר השניי, פרקטית מאוד קשה להפגין עכשיו, בסדר? ברמה הכי הכי אה, אה, טכנית, גם כי לא ניתן להתאגד יותר מ-300, 500 500,000, כי זה תלוי באיזה מקום בארץ, גם כי יש לא מעט אנשים שחוששים מהצבע האדום, יש לא מעט אנשים שיש להם בני משפחה מקרבה ראשונה או שנייה שנמצאים כרגע בשטח, וכל הדברים האלה ביחד מייצרים אה, בעיית, אה, אה, בעיה פרקטית לקדם הפגנות כרגע, אוקיי? אלה שלושת הבעיות המשמעותיות, למה אי אפשר ללכת עכשיו מיליון איש לעמוד מחוץ לכנסת ולקרוא להתפטרותו המיידית או להחלפת הממשלה באי אמון וכן הלאה, אוקיי? זה לגבי איזה בעיות עומדות בדרכנו. עכשיו, בואו נדבר מה, מה אנחנו כן יכולים לעשות, אוקיי? זה היה רגע... אין מיליון איש, יש הרבה יותר מיליון איש, תכף נדבר על זה סמדר. זה היה רגע... Uh, overview של המצב כרגע. מה אנחנו כן יכולים לעשות? אז קודם כל אנחנו חייבים להגיד בראש מורם, בלי למצמץ, לצערי הרב יש מעט מאוד אנשים שאומרים את זה היום בטלוויזיה, וזו אחת הסיבות שאני הלכתי, אני נמנעתי מלהתראיין בשלושת השבועות האחרונים, עם שתי סיבות, אחד כי הייתי שאוב לתוך החמ"ל האזרחי, ולמשפחות של ניצולים, ונרצחים, וחטופים, בכל הארץ. Uh, ושתיים, כי חשבתי שאם אין סנטימנט ציבורי כרגע לקריאה, לקריאה לנתניהו הולכת הביתה, אז צריך לתת שנייה לציבור, לצאת מההלם של, ה... של השביעי באוקטובר, אבל מרגע שהבנתי שאף אחד לא מרים את הכפפה, ושהבן אדם הזה גם לא מתעלה לגודל השעה, כי אני אומר לכם בכנות, אולי אני תמים, אבל היה לי איזושהי תקווה, ולו הקטנה ביותר, שנתניהו יתעלה לגודל האירוע. לא שהוא שיהפוך להיות מנהיג דגול. אבל מינימום, מינימום שהיא את העסקנות הפוליטית, מינימום שהיא את התכחנות, ברגע שאנחנו מבינים שזה לא המצב, אני חושב שזו חובה שלנו, חובה שלנו, ללכת ולהגיד את הדברים, ולכן היום הייתי באמת בחדשות 13, ואמרתי בצורה מפורשת, כל יום שנתניהו נמצא על הגה השלטון, זו סכנה ברורה ומיידית. דרך אגב, בדיוק כמו שאמרנו לפני האסון הזה, כל יום שהממשלה הזו יושבת על ההגה, זו סכנה ברורה, ומיידי, אוקיי? מה אנחנו כן יכולים לעשות, אנחנו יכולים לעשות כמה דברים. אחד, לעבוד על הנרטיב הציבורי, שיותר ויותר אזרחים ואזרחיות יבינו שזה לא גזירת גורל, שלא נתקענו עם ראש ממשלה כושל, לא מנהיג, לא מספיק חד, לא מספיק מבין את הסיטואציה, ובעיקר לא, לא מקבל תמיכה. לא נתקענו איתו עכשיו עד סוף המלחמה. זה סתם איזושהי קונספציה שהוא רוצה לצייר. אנחנו יכולים להחליף אותו, בכל נקודת זמן שנרצה, ובתנאי שיהיה לזה תמיכה ציבורית, והפוליטיקאים יבינו שזה מה שהציבור רוצה, אוקיי? זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות בסרטונים, בפוסטים, במפגשים, בכל מה שצריך. כמובן, חשוב להבין, נתניהו כאילו יצר סיטואציה שמי שקורא להתפטרותו או להפלת הממשלה, פוגע במדינה. שימו לב, כל מי שאומר משהו כזה, אז מיד אומרים לו, מיד אומרים לו, מה פתאום, אתה לא יכול, זה פוגע במורל. לא, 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 לא. זו גם קונספציה שנתניהו שתל במוחות של הערוצים. למה? של הערוצים, של הדוברים, של הפוליטיקאים. אין קשר בין הדברים, נתניהו זה לא המדינה. נתניהו זה לא המדינה. אנחנו תומכים תמיכה מסיבית, אין בצה"ל, ובכוחות הביטחון, ובלחסל את חמאס, ואת חיזבאללה, וכל מי שיבוא, זה ביד אחת. ובעד שנייה אנחנו רוצים להחליף את הממשלה הזו לממשלה טובה יותר, כדי שנוכל לנצח, כדי שנוכל להביס אותה, כדי שנוכל להתאחד סביב ההנהגה. הלוגיקה הזאת של מי שקורא להפלת הממשלה פוגע בצה"ל, היא לוגיקה עקומה. זה בערך כמו להגיד שמי שביקש להפסיק את ההפיכה המשטרית כי היא פוגעת בהרתעה, עצם הבקשה שלו פגעה בהרתעה. זה לוגיקה עקומה. אנחנו תומכים בצה"ל, ותומכים בכוחות הביטחון, ורוצים לרסק את חמאס, ובגלל זה אנחנו קוראים לך ללכת הביתה וקוראים לממשלה הזו ליפול כי אם אתה לא תהיה פה יוכלו להתאחד יותר סביב כוחות הביטחון האויבים שלנו יראו שאנחנו יותר חזקים ונצח הרבה יותר ונוכל גם להעלות את המדינה על מסלול שיקום. אז זה לגבי מה אנחנו עושים ברמת הרשתות והנרטיב והמסרים וזה מאוד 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 חשוב בטח בשבוע שבועיים הקרובים מבחינת הפגנות אז אני חושב שני דברים. אחד, צריך להבין שיש פה כל מיני שחקנים. יש פה כל מיני שחקנים שנמצאים עכשיו כתוצאה מהאסון הנורא הזה שלא היו, שלא היו לפני, והם צריכים להיות חלק משמעותי מאוד במחאה להפלת הממשלה. זה כבר לא הפיכה משטרית או לא הפיכה משטרית, כי האירוע נהיה הרבה יותר גדול מזה. למרות שהכל קשור להכל, לה, בסדר? בסוף ההפיכה המשטרית, התולדה שלה זה האסון הזה, התולדה שלה זה ההתנהלות, רגע נסגור את המצגת, התולדה שלה זה ההתנהלות הביזיונית של משרדי הממשלה, זה תולדה של שנים של ממשלות נתניהו, שהוא עשה הזניה מוחלטת של שירות המדינה ושל משרדי הממשלה השונים ולכן המדינה לא מתפקדת כל הדברים האלה הם תולדה של נתניהו בפרט ושל ממשלת החורבן בכלל ולכן הקריאה שלנו להפגין עכשיו מביאה איתה עוד אנשים שנפגעו כתוצאה מהדבר הזה בין אם זה משפחות החטופים בין אם זה משפחות הנרצחים בין אם זה משפחות המפונים בין אם זה תושבי הדרום בין אם זה תושבי הצפון וכן ומה שהיום רביב דרוקר אמר מי שהתייחס כאן כשהוא <coughs> דיבר איתי על מי יהיה הפנים של המחאה הבאה אז אני לא באמת יודע, אוקיי? אני אומר בכנון, אני לא באמת יודע האם בהפגנת המיליון שבו תבוא, בשבועות הקרובים אני מאמין כבר, בהנחה שחס ושלום, לא תהיה איזושהי הסלמה דרמטית, ביטחונית, בעוד גזרות וכן הלאה, הפגנת המיליונים, אפילו לא מיליון, שבו תבוא, תובל על ידי מי שיצטרך להוביל אותה. לי אין בטאבו שום דבר, וגם לשקמה, אני יכול בביטחון לדבר בשמה, שגם לה אין בטאבו שום דבר, וגם לא לאף אחד אחר. כל מה שעושה טוב למדינת ישראל, אנחנו נתיישר. אני בסוף חייל של המדינה, ואם יבוא אב שכול, או אם שכולה, או אדם שפונה, או כל אחד כזה או אחר, והציבור ילך אחריו, אני אלך יחד איתם, ויעשה כל מה שאני יכול כדי שהוא יביא לתוצאה הרצויה, שזה הפלת הממשלה הרעה הזו, והעלייה של מדינת ישראל למסלול הנכון. זה הדבר שצריך לקרות, אוקיי? עכשיו, מה אנחנו יכולים לעשות פרקטית בהפגנות כרגע? אז אני יודע על כל מיני התארגנויות שמתחילות לצוץ, מהשטח, אוקיי? בין אם זה הפגנות נרות מול המשפחות של הח"כים, אוקיי? הפגנות נרות מול המשפחות של הח"כים שמובלות על ידי אנשים מתוך הערים עצמם, משפחות שנפגעו, בני משפחה של משפחות שנפגעו וכן הלאה. אז מתחילים השבוע ממה שראיתי, הפגנות מחוץ לבית של ח"כים עם הקראת שמות ונרות וכן הלאה. זה משהו אחד שאפשר כבר להפגין בו. אפשר לבוא ל... מתחמי החטופים, משפחות החטופים, גם בשרונה וגם ב... ליד בית אריאלה, הם צריכים תמיכה. אני אישית, דרך אגב, כל יום שם, אני אומנם לא מצייץ משם, ולא כל יום, כמעט כל יום שם, אני אומנם לא מצייץ משם, ואני לא אה, מבליט את זה כדי לשמור על הפרטיות שלהם, רק אם הם מסכימים ורק במקרים שיש איזה אירוע גדול, אבל אנחנו מנסים לתמוך בהם ככל שאנחנו יכולים. ובאופן כללי מנסים גם מאוד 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 להיזהר, חס ושלום, לא לשדל אף אחד. לא לשדל משפחה של נרצחים, לא לשדל משפחה של חטופים. לנסות לתת להם לשתף. רגע, אומרים שיש בעיה ביוטיוב. נקצר השידור. שנייה רגע חבר'ה, סליחה. אני רגע. אז הפגנות ותמיכה במשפחות החטופים כאן בתל אביב, בשרונה ובבית אריאלה, הפגנות נרות והקראת שמות של משפחות מול בתים. של חברי כנסת ושרים, בעיקר מהליכוד, אבל לא רק, וממה שאני מבין, גם מתחילות הפגנות יחידים במקומות שונים בארץ, וכבר בשבת הקרובה תהיה קריאה לזה. זה כרגע, זה כרגע הדבר המרכזי שאפשר לעשות. האם מעבר לזה תהיה איזושהי הפגנת המונים בשבוע הקרוב? קשה לי לראות את זה קורה. אמרתי, קשה לראות את זה קורה ולו מסיבות פרקטיות, אבל האם היא תבוא בעוד שבועיים, בעוד שלושה, או בעוד חודש? אני בטוח שהיא תבוא, ואני בוודאות אהיה שם, ואני אעשה הכל כדי שהממשלה הזו תלך. אז זה פרקטית מה שאנחנו יכולים לעשות כרגע. עכשיו לגבי מי הוביל, ראיתי שכתבו כאן אייל אה, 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 ולדמן, אייל אה, ולדמן חבר יקר, וסיפור טרגי מאוד, איש ראוי מאוד, חכם מאוד, אה, לא בטוח שהוא פוליטיקאי. אה, יאיר גולן, טיבון, כולם אנשים טובים, אני מכיר אותם וכולם ראויים. אה, בסוף הציבור החליטו, זה, זה בכלל לא משנה. בסוף, תבדילו שנייה בין הפלת הממשלה לבין האלטרנטיבה הפוליטית אחר כך. הפלת הממשלה כולנו ביחד צריכים לעשות. זה כל אחד מאיתנו מוביל לזה. גם אתם, כל מי שרואה עכשיו את הזום הזה או את ההקלטה הזו, כולנו ביחד מחובתנו להפיל את הממשלה הזו. אחר כך צריך להבין מי באמת בונה מחדש. אנחנו צריכים להיאבק ואז לבנות, אוקיי? אחר כך אנחנו צריכים לבנות מחדש. והבנייה המחדש הזאתי, צריכה להיות של אנשים לדעתי, שבאים עם תזה חדשה לגבי פוליטיקה בכלל, עם יושרה, עם הערכה לדרגי מקצוע, אולי אפילו עם ממשלה מקצועית, עם דברים שאין היום, לצערי, בנוף הפוליטי בכלל, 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 בכלל. עכשיו, אני אישית, לא בטוח שיוצאי צבא זה הפורמט, אבל זה כבר עניין של פלייבר ושל איך אתה רואה את המדינה. אבל איך אומרים, פרה פרה, אנחנו קודם כל, צריכים לדאוג לזה שהממשלה הזו תעצור, כי כל יום שהיא יושבת על ההגה זה דבר מסוכן. זהו, אז זה מה שהיה לי להגיד. עכשיו שאלות, נושאים להתייחסות, feel free מה שנקרא. חשב טרם להציע לו סגירת כל התיקים הפליליים, שיתפטר וזהו. אני עוד לא במקום של להציע סגירת תיקים, אוקיי, אני יודע אבל, סתם, עכשיו הרצינון, אני יודע שהיו לא מעט הסדרי טיעון, חלקם אפילו ניקו אותו כמעט לחלוטין, נתניהו הוא מכור לשררה ולכוח ולכבוד שמגיע עם התפקיד של ראש הממשלה. ולצערי הרב אלא אם כן הוא ממש ירגיש שהוא בפינה, אני לא רואה את תרחיש שהוא לוקח איזשהו הסדר, זו דעתי. תפקידנו כציבור להביא אותו לפינה כמה שיותר, כדי שהוא באמת ייקח הצעה כזו או אחרת, הוא פשוט ילך בלי שיציעו לו כלום, ומשם ילך לכלא, ילך לאן שהוא ילך. מתכונת של הפגנות קט... קטנות כמו על הקשרים, יכול להיות שהיא מתאימה, יכול להיות שזה הדבר הבא אחרי הפגנות יחידים. אני רק אגיד, אני, שוב פעם, אני אומר את התפיסה שלי, אני לא מאוהב בהפגנות, כהפגנות, בסדר? אני בסוף חושב שאנחנו צריכים לעשות, כאזרחים, את כל מה שיכול לשרת את המטרה, ולשרת את המטרה זה להוריד את הממשלה הזו מההגה ולהציל את המדינה. ואם המקום שנוכל להציל את המדינה כרגע זה לעורר עוד ועוד, ועוד ועוד שיח בציבור, זה ברשתות, זה באנשים סביבנו. ורק אחר כך להפגין, אז הכל בסדר. לא יקרה כלום אם לא נפגין שבוע, לא יקרה כלום אם לא נפגין שבועיים. כל עוד אנחנו מובילים את הנרטיב, ואנחנו מביאים את עצמנו למקום שאנחנו צריכים להיות, לפעמים הרצון הזה לעשות רק לשם העשייה, אני לא בטוח שהוא הכי נכון. אז זה לגבי ההפגנות הקטנות על הקשרים. אולי זה יהיה נכון עוד שבוע-שבועיים. כרגע אני לא בטוח שזה הדבר הנכון. מה צריך לקרות כדי שהשב"כ יתערב? אני לא רואה תרחיש שהשב"כ מתערב. בטח לא עכשיו שהשב"כ בעצמו גם הפך להיות כאילו אחד האשמים באירוע הזה, זה לא נשמע לי כמו תרחיש ריאלי. מה עושים כדי להפיל אותו? אמרתי. מקדמים נרטיב ברור שזה בסדר גמור להחליף את הממשלה היום, ואם לא היום אז בנקודה הכי קרובה שניתן, ברגע שתהיה איזושהי הפוגה בקרבות, מבהירים באופן שלא משתמע לשני פנים שהוא אשם, שהוא אחראי, שהוא עשה את זה במזיד, שזה הממשלה שלו, כל הסיבות בעולם, למה אסור לו להמשיך עוד דקה, וברגע שעושים אה, ה... הפגנות יחידים, עושים, ממשיכים הפגנות הנרות, ותומכים במשפחות של הנרצחים והחטופים, וברגע שהסנטימנט מאפשר, והמצב הביטחוני מאפשר, עולים לכנסת, ועושים מצור על הכנסת או על הבית שלו, גם וגם, עד שהוא הולך ועד שהממשלה הזו נופלת. זה מה שאני מתכוון לעשות. החקיקה של בן גביר מחר לראות במפגינים. יש כזה דבר, זה נובע בעיקר מחששות של, של המשרד לביטחון לאומני מפרעות בקרב ציבור ערבי בישראל. זה הוראות שעה. אני לא יודע להגיד עדיין מה עמדת היועצת המשפטית לדבר הזה. נבין מחר, ברגע שזה יעלה, ואם זה מצריך מחאה, אז מן הסתם נמחה, כמו שמכינו נגד הניסיון לבטל את חוק חופש המידע. מה יקרה עם החלטות בג"ץ? אני מאמין שהם ידחו, כן. מה עם שלטים ענקיים ותוקפנים באיילון? יצרוב תודעה? אני חושב שצריך, אני חושב שזה גם יגיע בשבוע שבועיים הקרובים. אבל עוד פעם, הכאילו סנטימנט של זה לא במקום עכשיו לדבר פוליטיקה בזמן שהוא לא, לא מפסיק לדבר פוליטיקה ואנחנו מדברים ציונות. הוא באמת מתעסק בפוליטיקה, הוא מתעסק בלהציל רק את עצמו. אנחנו מתעסקים בלהציל את המדינה, זה לא פוליטיקה. אבל הסנטימנט הזה שכאילו לא נכון להתעסק בפוליטיקה הוא סנטימנט שצריך לאט לאט להטל, להעלים אותו מהעולם. מדוע אף אחד מכם, מנהיגי המחאה, לא מוכנים להיכנס לפוליטיקה על מנת להבטיח שהשינוי יקבל ביטוי מהותי ובר קיימן? אה, רות, אמרתי את זה, אני חושב, מלא פעמים, אבל אני אגיד את זה עוד פעם עכשיו ביתר סט. אני בינואר השנה עזבתי את כל עיסוקיי כדי להתגייס, לנסות להציל את המדינה מתוך הבנה שאנחנו ברגע היסטורי. מה ששביעי באוקטובר הראה לי, זה שלא רק שאנחנו ברגע היסטורי, אנחנו גם, שעון החול הצטמצם משמעותית. זאת אומרת, אם חשבתי בינואר, או בפברואר, או במרץ, או באפריל, או במאי, שיש איזשהו חלון של שלוש-ארבע שנים עד שהמדינה תגיע לנקודת האל-חזור, הח... לצערי הרב, אני חושב שהאירוע הזה של השביעי באוקטובר פשוט האיץ את השעון, מה זאת אומרת? זאת אומרת, עכשיו אני בתודעה, שאם ב... חודשיים שלושה הקרובים לא יכריזו על בחירות, ושוב פעם, בהנחה שאין איזה תרחיש מלחמה כוללת, מטורף, שאז אף אחד לא מתעסק בשום דבר חוץ מלהיות במקלט, אבל בהנחה שזה לא קורה, אם לא יכריזו <coughs> על בחירות בחודשיים שלושה הקרובים, אנחנו כבר בנקודת ההלכה ולכן אני עסוק כל כולי, עשרים שעות ביום, באמת עשרים שעות ביום, שבעה ימים בשבוע, בלהפיל את הממשלה. מה יקרה ביום שאחרי? אני חייל, אמיתית. אני חייל, אני אעשה כל מה שהמדינה צריכה כדי להחזיר אותה, אני נלחם על המדינה הזו מכל הלב והנשמה, ואני אעשה הכל כדי שהיא תחזור למסלול. אם אני אחשוב שאני הבן אדם הנכון ביותר, אז אני אעשה את זה, ואם אני אחשוב שמישהו אחר הוא הבן אדם הנכון ביותר, אז אני אלך מאחוריו, אני אעשה הכל כולל הכל כולל הכל. עוד שאלות. דרך אגב, אנחנו כן מתחילים, חשוב להגיד רות, בימים הקרובים, אנחנו כן מתחילים איזשהו תהליך של בניית תנועה חברתית, שיכול להיות שבהמשך היא גם תהיה תנועה פוליטית, אבל תנועה חברתית, שהמטרה שלה זה לקדם ערכים, גם ליברל דמוקרטיים, גם של ניקיון כפיים, גם של, אה, אה, איך זה נקרא, מגזר ציבורי, מקצועי, ועוד ועוד ועוד, ועוד פרמטרים שהגדרנו, ואנחנו כן מתחילים לגייס אנשים לתנועה הזאת, תהיו, מה שנקרא, בהקשבה לדבר הזה, ובימים, או גג, שבוע-שבועיים הקרובים, וגם הגבלת כהונה כמובן, בשבוע-שבועיים הקרובים לכל היותר, אנחנו נפרסם את זה, וזה אמור להיות הגרעין, שאיתו אחרי זה גם באמת נשנה. שוב פעם, יכול להיות שזה יהיה משהו במעטפת לפוליטיקה, יכול להיות שזה בתוך הפוליטיקה, אבל זה חייב להיות. זה חייב להיות, ולו רק, גם אם בסוף יהיה ממשלה שהיא פוליטיקאים קיימים צריך להיות גוף בחוץ שדואג לסטנדרט, אני לדוגמה מאוד חושב שבממשלת השינוי אחת הטעויות הייתה שלא הייתה שום התנגדות ציבורית מבחוץ לזה שהם לא העבירו את חוקי הנאשם וכן כן, משהו כאילו בסגנון חוזה חדש, למי ששאל נרות מול הח"כים כבר יש. רוצים להרחיב את זה עכשיו, החבר'ה שמקדמים את זה, אבל כבר יש נרות מול הח"כים. וזה פשוט משפחות, זה לגמרי לגמרי ספונטני של משפחות שנפגעו להם, אנשים בטבח, ופשוט מרגישים צורך לעשות את זה. <coughs> עוד שאלות, חבר'ה. איפה אמסלם? נעלם. מקווה שהוא לא מסתכל על עצמו במראה אפילו. כלומניק כזה. המחאה התפיידה? לא, אחרי דברים, ממש לא התפיידה. אפילו לא טיפה. לכל דבר יש זמן ומועד. היא ממש ממש לא התפיידה שוב פעם. מה זה? אני לא נביא. אני יודע שבנקודה הראשונה שאי אפשר, אני הולך לעלות לירושלים ולא אראה משם עד שהממשלה לא הולכת הביתה, ואני מקווה שיהיו איתי... גם משפחות מאשקלון, וגם משפחות מאופקים, וגם אנשים של המחאה, וגם משפחות מהצפון, וגם משפחות שנפגעים, וכולם ביחד יהיו איתנו בדבר הזה, עד שהממשלה תלך הביתה. מתי זה יקרה? אמרתי, אני לא יודע. אבל לדעתי זה עניין של שבועות, בהנחה שאין איזשהו תרחיש אימים, אז זה עניין של שבועות. אבל המחאה ממש ממש תורית התפיידה, אני מקווה. שוב פעם, אני מתכוון לעלות מתישהו, ואני מקווה שיהיו מיליונים שמה, כי זה מה שצריך להיות, אם אנחנו רוצים להציל את המדינה. כן, יהיה גם מעגל מתנדבים לתנועה החדשה, איריס, בוודאי. מי השותפים להכנת התנועה החדשה? ברגע שנפרסם, אז, אני... אז נפרסם גם את האנשים, אבל אני מניח שזה פרצופים שאתם מכירים כמובן. אני פשוט מעדיף שכל אחד יספר על עצמו ומה הוא מתכוון לעשות. דעתי על הפגנות גדולות יותר כמו זו שהייתה אתמול בערב בקיסריה. אני הייתי אתמול בהפגנה למען החטופים בבית אריאלה, התלבטתי אם ללכת לקיסריה או לבית אריאלה, והמשפחות של החטופים ביקשו שאני אגיע לבית אריאלה, אז הגעתי לבית אריאלה, <coughs> אבל אני בעד כמובן. במקום שאפשר לעשות הפגנות, אין סיבה שלא, בסדר? אין לי איזה התנגדות עקרונית להפגנות עכשיו, אני פשוט חושב שפרקטית, כמו שאמרתי, זה מאוד קשה להרים הפגנות גדולות, אבל האם יש הצדקה להפגנה גדולה בקיסריה? כן. אם היה אפשר, היה צריך להיות מיליון איש היום בקיסריה, ועוד מיליון איש בירושלים. למה? כי אני אומר עוד פעם, כל יום שהבן אדם הזה יושב על ההיגה, הוא מסוכן לביטחון ישראל. זה האמת. הוא לא שוקל שיקולים נכונים, הוא לא כשיר, הוא הקיף את עצמו בבובות, כולם אומרים לו כן כל הזמן. אף אחד לא באמת מאתגר אותו, הוא לא רואה טוב את טובת המדינה לנגד עיניו, הוא אשם, הוא הזניח, הוא הסית, הוא צריך ללכת הביתה, והממשלה הזו צריכה ללכת הביתה. תודה רחל, תודה רבה. תודה לכל מי שכותב שהוא יעלה. יריב לוי נעלם, לא יודע איפה הוא, שמועות אומרות שהוא יחסית מרוסק בבית, אני לא יודע אם זה מזה שהלכה לו הרפורמה, או מזה שהוא מבין שהוא אשם, שיש 1400 נשמות מסכנות שמסתכלות עליו מלמעלה ולא ישכחו לעולם וירדפו אותו כל החיים, לא יודע מה הסיבה. תומר אביטל. שלח, אף אחד לא מדבר על זה בעכשיו, תומר אביטל מחר פה, אני אברר איתו. רגע. טוב, אני רואה שאין עוד שאלות, אז אני רוצה להגיד רגע מילות סיכום מבחינתי. האירוע הזה, אני כבר לא, לא מסוגל לבכות מרוב ש, שהוא מטלטל, האירוע הזה הוא מטלטל בכל סדר גודל, בסדר? בסוף, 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 בחוזה בין אדם לבין מדינה יש תוכן שהמדינה מחבלת זכויות אדם, וזה בכל מיני אה, אה, פיסות של תוכן בהסכם הבלתי כתוב בין אדם לבין המדינה, אבל בבייסיק של הבייסיק של הבייסיק, הדף, אם אני הולך עם המטאפורה של ההסכם, אז הדף שעליו כתובים הדברים זה קודם כל ביטחון אישי. לפני צורת משטר, לפני זכויות, לפני תנאים, לפני הכל יש קודם כל בבסיס של הבסיס את ה... את הביטחון האישי שמדינה נותנת לאזרחיה. והדבר הזה נסדק, אוקיי? אמיתית נסדק ב-7 באוקטובר. ולוקח לכולנו, כל אחד במינונים שלו, לוקח לכולנו שנייה להתאקלם לסיטואציה הזאת. אוקיי, לצערי הרב יצא לי לראות בשלושה שבועות האחרונים הרבה מאוד דברים זוועתיים. מי להסתובב בדרום ולהריח את הריח, ולראות את המכוניות השרופות ולשמוע איך הם חיים, דרך להסתובב עם משפחות שעברו באמת תופת שאני אפילו יכול להתחיל, לא יכול אפילו להתחיל לתאר אותה. והטלטלה הזאת מזיזה הרבה מאוד אנשים, גם במחנה הליברלי וגם באנשים שלא ראו את עצמם עד לפני שנייה במחנה הליברלי. הסכנה שנתניהו וממשלתו ימשיכו אחרי האירוע הזה היא סכנה בעיניי קיומית, אמיתית, הרבה יותר קיומית מכל מה שנתניהו מספר על חמאס. סכנה קיומית, אמיתית. ואם אנחנו לא נפעל נכון, ומדויק, כדי במכה אחת להפיל את הממשלה הזו ולהזיז את הריסטארט שמדינת ישראל צריכה, אני מפחד מאוד שנפספס את ההזדמנות. ולכן אנחנו צריכים לפעול חכם, אנחנו צריכים לפעול מדויק, אנחנו צריכים לפעול בזמן הנכון. הרצון של כולם לעלות מחר בבוקר לכנסת הוא ברור, כי כולנו ציונים, פטריוטים, למרות שאמרו עלינו, מוגלות. ואנרכיסטים וכל הדברים האלה, אנחנו יודעים בדיוק מי אנחנו, וברור לגמרי שזה הדבר שהבטן רוצה. אבל הבטן צריכה להתחבר גם למה ריאלי ומתי וכן הלאה, ולעשות את זה באמת באמת נכון. אם מישהו חושב שנעלמנו, אני יכול להגיד על עצמי, לא רק שלא נעלמתי, אני באמת עובד עוד יותר קשה ממה שעבדתי לפני, למרות שחשבתי שזה בלתי אפשרי, כי אני באמת מבין את דחיפות הרגע, אבל כמו ש... הציבור נתן בכל מי שהיה בקדימה של המחאה בחודשים האחרונים, כמו שנתתם בנו אמון, אני חושב שיהיה נכון לתת בנו אמון גם עכשיו, כדי לעשות את הדברים האלה נכון, ולשים סוף לדבר הזה. עכשיו, כמובן לא מונע מאף אחד לעשות כל דבר. כל משפחה שרוצה להפגין, כל משפחת חטופים, כל נפגע, כל סתם אזרח שקם בבוקר עם, עם שלד ורוצה לעשות משהו, כמובן, כמובן, כמובן שהוא יכול. ואני אתמוך, ואני אעזור, ואני אפיץ, ואני אעשה הכול. אבל שלא תחשבו לרגע שמישהו נרדם פה בשמירה. ממש, ממש, ממש לא. אפילו לא טיפה. אנחנו עם העיניים על הכדור, אנחנו עם העיניים על עתיד מדינת ישראל, ואנחנו נעשה הכל, כל מה שאנחנו יכולים. אני אעשה כל מה שאני יכול, בכל הכוחות שיש לי, כדי שהממשלה הזו תרד מההגה, ונתחיל בתהליך השיקום של המדינה, שלצערי ייקח הרבה שנים. הרבה שנים הרסו פה. המון. אז אין מילות סיכום שהיה חשוב לי להגיד, כי אני יודע שרגילים לראות אותנו, לפחות אותי, רגילים לראות בעצימות יחסית גבוהה, אבל המפגשים היומיומיים הם רגישים, המשפחות הן רגישות, הכל מאוד מאוד רגיש, ולכן אה, הורדנו טיפה פרופיל, אבל ככל שזה יהיה נכון, אנחנו נעלה אותו, כמו שהיום התראיינתי בטלוויזיה, ובסוף המטרה היא אותה מטרה, והיא לא השתנתה לרגע. אני לפחות... לא הפכתי להיות חבר של אף אחד מהממשלה, אני רק עוד יותר חושב שהם אנשים רעים, שההיסטוריה תשלם להם בגדול. אז תודה רבה, תודה עליכם, תודה על הזמן וההקשבה. אני מאוד אשמח, אני תכף אפיץ את ההקלטה, אני מאוד אשמח אם תפיצו אותה, כדי שעוד ועוד אנשים יראו, תזכרו את התנועה החברתית שאנחנו מקימים ותצטרפו, זה יכול מאוד לעזור, ותזכרו שהמטרה שלנו כרגע, זה שכמה שיותר אנשים יבינו, שנתניהו הוא סכנה. ברורה ומיידית, והממשלה הזו היא סכנה ברורה ומיידית, והתפטרו מהנרטיב השגוי הזה, שאומר שזה מסוכן להחליף אותם. לא, זה מסוכן שהם ימשיכו, זה הדבר הנכון להחליף אותם. רק יתרונות, אפס חסרונות.